נורא. אני מדבר על אהרון הכהן, ראש חודש אב. כותב הרמב"ן בפרשס חוקס שאהרון הכהן בבוקר הקריב קורבן תמיד, לאחר מכן הקטיר קטורת, הכין את המנורה, הטבת הנרות לקראת ההדלקה בערב. הוא גומר את העבודה הזאת, קורא לו משה רבינו ואומר, בוא, אתה הולך למות. הוא לא יודע בבוקר שהוא לא חוזר הביתה, הוא לא נפרד מאשתו, הוא לא נפרד מאיתמר הבן שלו, לא נפרד מהנכדים. הוא חוזר בחזרה, הוא לא חוזר, הוא הולך בחזרה עם משה רבינו בלי לעשות תחנה בבית שלו. פטירה שאף אחד לא יודע ממנה קודם, אף אחד לא, גם מוישה רבינו לא יודע ממנה קודם, רק באותו בוקר. מספר המדרש דובר נוירו, אני רוצה לקרוא את המדרש בפנים, אני מדלג על קטעים כי אם נקרא אותו הגיע הזמן קריאה שמה של שחרית. אז בוא בקיצור נמרץ רק. יקר בעיני השם המבט לחסידיו. אמר לה הקדוש ברוך הוא למוישה, משה, עשה טובה ואמור לו לאהרון על המיטה, שאני בוש לומר לו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תעשה לי טובה, אני מתבייש להגיד לאהרון שהוא מת. תעשה לי טובה, תגיד לו אתה. טוב. אמר רבונה בשם רב תנחום בר חייא, מה עשה משה? השכים בבוקר, הלך אצל אהרון. אחרי שאהרון, על פי מה שהרמב"ן כותב, הקריב את הקורבנות, אף פעם משה רבינו לא בא לפגוש את אהרון בשעות בוקר. כלומר, תמיד של שחר, הקטיר את הקטורת, על הבוקר בא משה רבינו. שואל אותו אהרון, מה ראית להשכים? מה קרה? על הבוקר אתה בא לבקר אותי? מה קרה? אמר לו משה, דבר מן התורה, הייתי מהרר בלילה, הוא מתקשה לי הרבה, לכך השכמתי, ובאתי אצלך. כל הלילה חשבתי על משהו, הסיק לי את הראש, אני לא מוצא לזה מנוח, אז באתי לדבר איתך על זה. אומר לו אהרון, ומהו הדבר? על מה היית מתקשה? אמר לו משה, איני יודע. האמת היא, אני אפילו לא זוכר על מה היה קשה. לא זוכר. כל הלילה התהפכתי, לא יודע מה, היה לי קשה, לא יודע מה. אבל אני יודע, אומר לו משה, שהדבר נמצא בספר בראשית. אני יודע שהספק היה על משהו בספר בראשית. אומר לו משה, תביא את הספר, בוא נלמד ביחד. לומדים ביחד את הפרשה, מתחילים מבריאת העולם, עוברים מיום ליום, הגיע לבריאת האדם. אמר משה, מה אומר לאדם שהביא מוות לעולם? האדם הראשון חטא וכולנו נמות. נו, אמר לו אהרון אחי, אמר לו אהרון, משה אחי, לא תאמר בדבר הזה אין לנו מקבלים גזירת אלוקים. אם הקדוש ברוך הוא אמר שצריכים למות בגלל המעשה הזה, נמות, זה רצונו יתברך. התחיל משה לדבר איתו, מושך אותו לדבר על ענייני המיטה, מדבר, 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 עד שהתחיל להזכיר לו שאדם צריך להתכונן ליום המוות. הוא מדבר פה על מי שירצה יעיין שם בפנים, אני מדלג כאן חלקים. התחיל לדבר איתו על יום המוות, מיד החל אהרון להרגיש שעצמותיו נחלשות, העצמות שלו נהיים חלשות. אמר לו אהרון למשה, שמא בשבילי הוא הדבר? כל השיחה הזאת על המוות, אתה רוצה להודיע לי שאני גומר? אמר לו משה, הן. כן, אתה צודק. כל השיחה הייתה בשביל שתרגיש שאתה מסתלק מן העולם. עד כאן קטע שאני לוקח ממדרש ילקוט שמעוני, פרשת חוקת, או תשס"ד. אני מדלג עכשיו לפרשת מסעי. פרשת מסעי. משה רבינו מגיע לאהרון, זה מופיע פרשת מסעי, או תשפ"ז. היה משה מתבייש לומר לאהרון, הגיע זמנך להיפטר מן העולם. הוא מתבייש ממשה רבינו, אני אגיד לו שאתה מתבייש. אמר לו אהרון אחי, רצונך לדע מה כתיב בו באברהם? אתה יודע מה כתוב אצל אברהם אבינו? אמר לו כן, תגיד לי מה כתוב אצל אברהם אבינו. אמר לו אצל אברהם נאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. על הבוקר, איזה פסוק של שחר. אתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. במקום שיגיד איזה פסוק משמח, זה הפסוק הראשון. ולא הרגיש, אהרון לא מבין מה משה רבינו רוצה לרמוז לו. אמר לו אהרון אחי, אם יאמר לך הקדוש ברוך הוא בעוד 100 שנה שתמות, מה תאמר? אתה בן 123, כמו יכול להגיד, אתה יודע מה? 223 אתה מסתלק מן העולם, מה תאמר? אמר לו צדיק עלי הדיין, אני מתקים התיין צדיק.
אמר לו משה, ואם יאמר לך הקדוש ברוך הוא, היום תמות, מה תעשה אם יגיד לך, היום אתה מת? אומר צדיק הדיין, נאמן הוא עליי. אמר לו משה, הואיל וקיבלת עליך, נעלה לראש ההר. קיבלת עליך למות, זה הרגע, בוא איתי ביחד. עולים לאור ההר, אתה מסתלק מן העולם. אהרון לא מבקש, תן לי 5 דקות להגיד שלום לאשתי, לבקש סליחה אם פגעתי בה. הוא לא מבקש, תן לי 5 דקות להיפרד מאיתמר והנכדים. אומר למות, לאור ההר, בבקשה. היה אהרון הולך אחר משה, והם עולים לאור ההר, הסדר הוא, משה, אהרון, אלעזר. 3 עולים לאור ההר, וכל עם ישראל מסתכל, 3 גדולי הדור עולים לאור ההר. אף אחד לא יודע, חוץ ממשה ואהרון, שהם עומדים להסתלק. הם עומדים למעלה, הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבנו, אתה צריך להעביר את הבגדים מאהרון הכהן לאלעזר. הם עולים להר, הם מוצאים שם בהר, הם מוצאים שם מיטה מסודרת, הם מוצאים שם מערה פתוחה עם מיטה מסודרת, נכנסים לתוך המערה, ואומר לו, הנה בבקשה, אהרון אחי, תשכב בבקשה על המיטה. אמר לו משה, היכנס למערה, ונכנס למערה, עלה ופשוט ידיך, בבקשה תיישר ידיים, ומיישר ידיים, כמו צפיחה וקמץ, עצום עיניך ועצם. משה רבינו נותן לו הוראות מה בדיוק לעשות, איך הוא צריך לשכב. משה צריך להסיר ממנו את הבגדים, ולמשה רבינו יש בעיה. אם הוא צריך להסיר את הבגדים, הוא צריך להוריד קודם את הבגדים התחתונים, זה סדר הלבישה של האדם, שמתפשטים קודם הבגדים התחתונים, שמתלבשים קודם העליונים. אם הוא מוריד לו קודם את הבגדים התחתונים, אבל להלביש את אלעזר, הוא צריך להלביש קודם את הבגדים העליונים. הוא לא ידע מה הוא עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. הפשיט אותו, כל בגד שהפשיט אותו, כיסה אותו ענן. עוד בגד, עוד ענן, עוד בגד, עוד ענן, כיסה אותו עד שהגיע לצוואר שלו. כשהסיר ממנו את המצנפת ואת הציץ, כיסה אותו ענן כולו. מי שרוצה יקרא את המדרש בפנים, זה נוסח ממש נורא מה שכתוב שם. הוא מסיר ממנו את כל הבגדים, הארון בלי בגדים עכשיו, רק מלבישים אותו מלאכי השרת, אומר המדרש, ילבישו אותו תכריכים. יש דעה שהוא נפטר עם 4 בגדים של כהן גדול רגיל, רק את הבגדי כהונה העבירו מאהרון, בגדי כהן גדול העבירו מאהרון לאלעזר. כותב המהר"ל דיסקין שהוא עשה את זה למה? כי ברגע שהוא נהיה כהן גדול צריך שמישהו יקריב את קורבן של בן ה-40, ואילו הוא לא היה מתכהן עוד בחייו, אז הוא היה נטמע לו. כהן גדול הרי לא נטמע לשבעת הקרובים, לכן הוא עשה אותו כהן עוד לפני שאהרון נפטר, כדי שהוא לא יטמע לאביו, כיוון שהוא כהן גדול, וכהן גדול לא נטמע. טוב, זה מה שהיה, הם נפרדים מאהרון הכהן. משה נותן לו נשיקה בלחי אחת, ואלעזר נותן לו נשיקה בלחי שנייה, והוא ממתין לנשיקה האחרונה של על פי השם, שהגמרא אומרת מיתת נשיקה של אהרון הכהן. שואל אותו משה, אהרון אחי, מה אתה רואה? אתה שוכב ככה, מה יש שם בתוך הענן הזה? אמר לו משה, אמר לו אהרון, איני רואה כלום. לא רואה כלום, אני רואה ענן. אמר לו, אבל הענן הכבוד מלביש את איברי שאתה מפשיט. כל מה שהורדת ממני, ענן כיסה. הפשיטו עד ירחו, ועלה ענן הכבוד וכיסה אותו. הפשיטו עד צווארו, וכיסה אותו. אמר לו משה, אהרון אחי, מה אתה רואה? אתה נמצא בענן, לא יכול שאתה לא רואה כלום. אמר לו, עד עכשיו ולא כלום, לא רואה שום דבר. אני רואה שהענן מכסה אותי. כיוון שהפשיט את כולו, כיסה הענן את כולו. אמר לו משה, אהרון אחי, מה עם מיטתם של צדיקים? תגיד לי, מה אתה מרגיש? אמר לו אהרון, משה אחי, איני כדאי לומר לך, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך. הלוואי מקודם הגעתי לכאן. חבל שזה לא קרה קודם. זוהי פטירתו של אהרון הכהן, והקדוש ברוך הוא נתן לו נשיקה, וזה פטירתו של אהרון הכהן. רבותיי, עד כאן קטע מפרשס חוק, מפרשס מטויס, פרשס מסי ויאלקו שימוני. אני רוצה לקרוא עוד קטע אחד, ואחרי זה להגשת לדבר על הדברים. משה רבינו שאהרון נפטר,
מבקש משה רבינו, עומד ובוכה. כך כתוב, אמר משה, שמרים מתה, לא בא אחד מישראל אצלנו, אלא אני ואהרון ובניו, עמדנו לפני מיטתה ובכינו עליה וסבנוה וקברנוה. אומר משה, כשמרים נפטרה, אני, אלעזר, הבנים שלו, הבנים שלי, כולם טיפלנו בה. כשמת אהרון, אני ובנו עמדנו לפני מיטתו. אני, אומר משה רבינו, מה תהיה עליי? מי יעמוד עליי בשעת מיטה? אין לי לא אבא, לא בנים ולא אחים. דברי משה רבינו. ואפילו אחות אין לי מי שתבכה עליי. באותה שעה ישיבו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אל תירא. הרי אני עומד בעצמי וקוברך בגבות גדול, שנאמר ויקבור אותו בגיא. עד כאן דברי המדרש.